אני אתחיל ואומר שאני מאוד אוהבת את יעל. אני אוהבת את הסגנון שלו ואני אוהבת את הקול שלו, אבל אני חושבת שהביצוע הזה היה מאוד פלטי, כאילו התחיל ונגמר, קצת היה משעמם אפילו, משהו לא הבריק, כאילו משהו לא נצץ. אני גם מרגישה אולי כמו סאב, שאני קצת חלוקה. אולי את לא שומעת טוב. כי אני שואלת עצמי אם בשלב הזה, זאת אומרת, אם יש כזה ביצוע מדהים ואז ביצוע שייקי, כזה לא יודעת מה ביצוע מדהים, אז אני לא יודעת, אני לא יודעת מה היציבות שלי, יעל, אני קצת פחות יכולה לעזור לך כרגע. אני לא יודעת מה הייתי עושה. תודה רבה. תודה לך. אני חושב ש... אני חושב שמגיע לגיא נקודות זכות על מקוריות. אני חושב... גיא ויעל. אני אולי לא מפיקה תקליטים, אבל אני זוכרת שמות. זה חשוב מאוד. ונקמנית. זה אגב, זה מצוין, כי את תעזרי לי עם שמות ואני אעזור לכם תקליטים. אני לא מעוניין שתעזור לי תקליטים. התקליטים שלי מצוינים ואני גם מפיקה אותם, אבל אני אתן לך ליהנות מה... Just saying. ערוץ 13